191. על 24 דברים מנדים את האדם, בין איש בין אישה, אין הבדל בזה. ואלו הם, עכשיו אנחנו עוברים על הרשימה. המבזה את החכם, כבר דיברנו על זה. ואפילו לאחר מותו. כלומר, מדברים דברים לא יפים ולא טובים. בכלל צריך לדעת שאסור לדבר על מת. כלל גדול, על המתים לא מדברים. יש על זה חרם, שלא לדבר על המתים. על רשע? גם על רשע? גם על רשע? אלא אם כן, המטרה היא ללמד שלא לעשות כמעשה. זה העניין. ב', המבזה שליח בדין. כידוע, הבדין שולח שליח. היום לא שולחים שליח, שולחים מכתב רשום. שולחים מכתב. אבל פעם, איך היו מודיעים לאדם שהוא מוזמן לדין? איך היו מודיעים לזה? אדם מוזמן לדין, איך הוא ידע? היה מגיע אליו שליח בדין, אומר, אתה ביום הזה, בשעה הזאת, מוזמן לבית דין. אז הוא מגיע שליח בדין, זורק אותו מכל המדרגות. אומר לו, הולך מפה, לא רוצה לראות אותך. שליח בדין זה כמו בדין. מתם, אם אדם מבזה שליח בדין, אוי ובוי לו. הקורא לחברו עבד. מה הבעיה? הוא פוסל אותו. כשאדם קורא לחברו בשם עבד, אז הוא פוסל אותו. יש כל מיני שמות שכשאתה אומר על אדם מסוים, הדבר הזה מוציא עליו שם רע. כן? היו תקופות כאלה שאנשים... ככה הם היו מתנקמים בשני. הם אומרים, אתה יודע, הוא שמע, שמעת, אתה מכיר אותו? כן. אתה בדקת אם האדם הזה הוא קשר? בתקופת המהר"ל היה דבר כזה, שאולי הוא לא יהודי, אולי הוא ממזר, אולי הוא עבד, מוצאים עליו כל מיני דברים, ואנשים מתחילים לשמוע, מתרחקים ממנו. ולא היו מתחתנים עם בניו ובנותיו. הם לא, מה פתאום, אתה לא שמעת? שמעת שבמשפחה הזאת יש בעיות. לא כולם כשרים. בקהילות אשכנז, למשל, נהגו לעשות באירוסין שטר תנאים. מה עיקר העניין הזה הזה? מה שהאשכנזים נהגו לעשות שטר תנאים. עד היום, אני השתתפתי כמה פעמים בזה. כתבתי. מה היה העניין? העניין שחתן היה מבטל את החתונה. זה עיקר השנת תנאים. שהוא מתחייב לשאת אותה אישה ביום פלוני, בשעה פלונית, ביום פלוני, בתנאים האלה, בסדר? עכשיו, מה קרה? חתן אמר, אני מוכן לקחת אותה לאישה, בתנאי שהאבא ייתן מוהר הבדולות בסכום כזה. לא נתן. אין בעיה, אני מבטל את החתונה. ככה היו עושים, תדעו לכם. אז מה היה קורה? אנשים היו שומעים שהתבטלה החתונה, מה היו אומרים? יש בעיות עם הקלה, בגלל זה ביטלו את החתונה, כנראה יש משהו לא טוב במשפחה. מסכנה, האישה הזאת לא יכלה להתחתן. היא לא יכלה להתחתן. שמעו שחתן פתאום ביטל את החתונה, היו אומרים, זה לא יכול להיות, סתם הוא ביטל. לא ידעו שזה עניין של כסף, או עניין אחר שהוא מסתכסך. זה קורה, זה דברים שקורים, כן? אז מצב כזה, זה היה גורם נזק מאוד מאוד גדול. אז מה החליטו לעשות? עושים שטר תנאים. ואם החתן לא יקיים את ההבטחה לקחת אותה לאישה, הוא יצטרך לשלם קנס מאוד גדול. אז אנשים היו יודעים.
זה לא כדאי לך לבטל את החתונה בגלל כסף, כי אתה תשלם הרבה יותר כסף. אז ככה היו עומדים בדיבורה. היה מצב כזה שאנשים היו לא מתנהגים יפה. זה לצערנו הרב במשך הדורות, לא התנהגו תמיד יפה. בגלל זה, היום אנחנו עושים את התנאים בדרך כלל מיד לפני החתונה. כדי שלא יהיו בעיות. ואם עושים קודם ומבטלים את התנאים ומבטלים את השידוך, צריכים לעשות גט, צריכים לתת גט. היום זה ככה זה. היא קרושה. עם תנאים, אם תנאים מבטלים, אם התנאים לא קיימים, לא צריכים לתת גט. אז פקעת באישה. אבל איך אפשר, למה צריך לתת גט כשלא היו קידושים? חכם שמואל, זה, אני יודע שיש כנס על אי קיום התנאים. היום נזרים מזה, בגלל שהרבה בעיות והרבה סיבות והרבה עניינים. אבל אני כבר כמה פעמים השתתתי, והיה כתוב שמה ש... יש עדים, זה... אבל גט? אתה יודע מה זה לתת גט? לתת גט? לא, לא. אני מכיר מקרה אחד, דווקא שאני מכיר מקרה אחד, שהחתן התחייב והוא התחרט. אז המשפחה אמרה לו, אתה מתחרט, זה בעיה שלך, תהיה חתונה. אם לא תהיה חתונה, אנחנו נדאג לזה, אז הוא... כן קיים את החתונה, הייתה חתונה, כי המשפחה של הכלה מאוד מאוד התביישו מזה, שהוא מבטל מה שאני מספר עכשיו, אז הפעילו על החתן לחץ מאוד גדול, יודעים איך להפעיל לחץ בכל מיני שיטות, אז הוא אמר, אין בעיה, אתם רוצים? כן, אין בעיה, התחתן, אחר כך למה? מיד הלך למחורת, הגיש בקשה לבית דין, למתן גט. עכשיו, אני לא יודע שזה, אני לא חושב שזה מיותר מדי חכם. אני חושב שזה לא יותר מדי חכם. אתה יודע למה? עד עכשיו המסכנה, האישה הזאת הייתה יכולה להתחתן עם כל אדם. פתאום אתה פסלת אותה מן הכהונה. מה הרווחת מזה? ואם מחר ייתנו לה שידוך שזה כהן, מה הרווחת מזה שאתה עכשיו היא קיבלה גט? עבוד. לא משנה, זה יכול להיות דקה אחרי שהיא קיבלה את הקידושין, היא תקבל גט, היא פסולה לכהונה, מה הרווחת מזה? לא הרווחת מזה כלום. אז הפעילו לחץ, אני מכיר את המקרה, הפעילו לחץ על החתן, אומר, אין לך ברירה, תת כן, אומר, אין בעיה, אתם רוצים? אין בעיה. אני אקיים את החופה למחרת, הוא הלך לבית דין, אמר, אני נותן גט. אבל מה הרוויחה מזה האישה הזאת? זה לא חכם. פעם אני ערכתי חופה. האבא של הכלה, הוא אומר, תגיד לי, כמה כתוב בכתובה? אז אמרתי לו, מה החתן אמר שכתוב בכתובה? הוא אומר, מה? אנחנו תחת החופה עכשיו. אנחנו עכשיו תחת החופה. הוא אומר לי, בחיים הבת שלי לא תתחתן עם הסכום הזה. אמרתי, אין בעיה. אמרתי, בוא רגע. אנשים לא יודעים כלום בעולם, כן? רואים איזה כלום? לא רואים. צריך להיות חכם. לקחתי את האבא בצד, אמרתי לו, תקשיב טוב, הסכום הזה שכתוב בכתובה, יש טועות. הבית דין יקבע. אבל אם אתה עכשיו מבטל את החופה, אני מודיע לך, שאף אחד לא יוכל להבטיח לך שהבת שלך אי פעם תתחתן. הסתכל עליי, הוא אומר לי, בסדר, בסדר, לא קרה כלום. חזרנו לחופה. אמרתי לו, תשמע, אתה מבטל עכשיו את החופה, אני מזהיר אותך. הבת שלך זכתה לחתן, חתן טוב. אתה עכשיו בגלל הסכום של הכתובה, אתה רוצה לבטל עכשיו? אני מודיע לך, אין לך שום הבטחה. שהבת שלך תמצא אחר כך להתחתן. הוא הבין, אם אתה יודע מה זה עכשיו, זה מה זה, הסכום של הכתובה. בסוף הבית דין יקבע. מה אתה דואג? הייתי בחתונה, ראיתי סיפור דומה.
דעת דומה, ראית. מה אתה אומר? שהאבא של הכלה דרש מחתן לקחת את הקופה. להעלות את ה... כן. אז החתן אמר לו, טוב, קח את הבת של חזרה, אני אלך הביתה. כן. בצעקות. בצעקות. וזה מה שקרה? אין. אז בסוף האבא נכנע. אבא של הכלה. נכנע. ברור, הבחור צעק עליו, קח את הבת של חזרה. ברור, ברור, ברור. זה דברים שאגב, אני... הייתי, הייתי זה. אני למדתי מן הניסיון. אני למדתי מן הניסיון. לפני החופה, אני יושב עם האבא של החתן, אבא של הכלה, ואני אומר לאבא של הכלה, זה סכום הכתובה, תשמע טוב. אל תעשה לנו עכשיו בלגן. נת שכבוד. חכמים אומרים שאין חופה בלי תגרה. תמיד יש ברגנה. סוס תסיס. זה כלל. אבל למה אנחנו מדברים על זה? כל זה הגענו למה? הקורא לחברו עבד. תגיד, תקורא לחברו עבד, מה אכפת לך מה שהוא יגיד? לא, יש לזה השלכות. הבן אדם, כולם לפני כולם, לפעמים אנשים מתעצבנים, כועסים, אומרים דברים חמורים מאוד. היום, כל מי שאומר דבר יותר חמור בתקשורת, יראינו אותו יותר טוב. יותר, יראינו אותו יותר. אם הוא ידבר יפה, מכובד, זה לא מעניין בכלל. אבל אם הוא יתחיל להגיד דברים, זה, או, יופי. פה יש לנו קייס מעניין. אז אנחנו צריכים לדעת שעל זה מנדים את האדם. אם אתה מוציא על השני, אתה מוצא שם גנאי, אז זה השלכות. אתה קורא לו עבד, אז מה זה הילדים שלו? אז מה הם? הם מבינים? לכן סיפרתי לכם את הדברים האלה, צריך להיזהר. אבל למה הרמב״ם פה דווקא עבד? הרי הרב אומר שזה יכול להיות כל מיני שמות שמוציאים לעז על האדם. כי זה היה, זה, מה שאתה אומר זה שאלה יפה. חשבתי גם למה, כי זה היה השם גנאי הכי מצוי אז. היו עבדים עדיין, ושמעתי שהיו עבדים עדיין בתקופת הרמב״ם. ברור. לא, עבדים עבריים. עבריים? כן. בבית עברי? כן. בספרד. ככה שמעתי שהיה בספרד. היו עדיין עבדים, אז לכן... אתה מבין? לכן כנראה זה היה מצוי, אבל נכון שמוסיפים בהלכה עוד שמות גנאים מסוימים. למשל, לקרוא לשני ממזר. זה חמור מאוד מאוד. אתה עושה דבר כזה, אתה פוסל את זרו. אתה עושה דבר חמור מאוד. אתה יודע מה זה לקרוא לשני בשם הזה? לא נורא, לא אמרתי כלום. מה זה לא אמרת כלום? אתה יודע מה זה לקרוא לאדם בשם הזה? אתה יודע מה אתה עושה לו? עכשיו זה נחשב מחמאה. עכשיו מחמאה, כן. המזלזל בדבר אחד מדברי סופרים, ואין צריך לומר דברי תורה, או עם אדם שבאופן קבוע הוא מזלזל. לא אכפת לו, לא מעניין אותו, מדברים איתו כל מיני דברים. זה כמובן אנשים שיש להם מודעות לדברי סופרים. אתה תגיד לבן אדם, מה אתה מזלזל במוקצה? הוא מסתכל עליך והוא אומר, תגיד, מה זה מוקצה? לא, זה לא נקרא מזלזל, הוא לא יודע. לזלזל זה אדם שיודע, ואומר לו, אכפת לי, מה אכפת לי, מה זה כל הדברים האלה. יש עכשיו, אמרו שיש אנשים דתיים, ככה אומרים, והם לא עושים מלאכות בשבת, אבל הם כותבים הודעות בפלאפון. מה? כן, אמרו שיש צד יותר, לכתוב הודעות בפלאפון. בשינוי. כתב בשינוי, כמובן, בשינוי. פרשנות או לפרשת השבוע. כן, לפרשנות. רק על דברי תורה. כן, רק זה. כותבים הודעות בפלאפון. בשינוי. זה נקרא לזלזל. כי אתה יודע שזה לא נכון, אתה יודע שזה אסור, אתה אומר לא, אבל אני לא יכול. אני חייב להעביר לחבר, לפה, לאי, להוא, לזה, הודעות בפלאפון בשבת. מה, תגידי, מה נכון? איך רב אחד קרא לאנשים האלה דתיים לפעמים? מי ששלחו לו בית דין וקבעו לו זמן ולא בא. אדם קיבל הזמנה לבית דין, אמרו לו לבוא ביום חמישי לדין, לא בא. מה אכפת לי ש... לא בא.
ו, מי שלא קיבל עליו את הדין. עכשיו, עוד יותר חמור. היה בדין, בסדר? מנדין אותו עד שייתן. מה כאן הבנה? יצא חייב. הייתה מחלוקת בין ראובן לשמעון על כסף. ראובן תבע את שמעון. יש הוכחות, יש עדים, יש תרות, מה שאתה רוצה. שמעון חייב לשלם 500 שקל לראובן, לא משלם. בא ראובן לבית דין, אומר, רבותיי, נכון, יש לי פסק דין, הנה, הפסק דין, נכון, הוא לא משלם. הוא לא משלם? אז היום יש כל מיני שיטות, הוצאה לפועל וכל מיני דברים, ומשתמשים בכל מיני כלים. בזמן רבותינו, אדם לא היה מקיים את דברי בית הדין ולא משלם, מנדים אותו. מי שיש ברשותו דבר המזיק, כגון כלב רע או סולם רעוע, מנדין אותו עד שיסיר הזקו. אדם, יש לו דבר שיכול להזיק. בסדר? כל פעם שאדם, אני אדם מסתובב עם כלב, כל פעם שהכלב הזה רואה מישהו, קופץ עליו, נושך אותו. זה מסוגל, לפעמים זה יכול לעשות דברים חמורים. אומרים לו, אתה, או אתה כושר את הכלב, שם לו מחסום, ואם אתה לא כושר אותו ולא שם לו מחסום, או אתה מתפטר מן הכלב הרע הזה, אז אנחנו מנדים אותך. אנשים לא צריכים לסבור מן הנזקים. סולם רעוע זה דוגמה לנזק שיכול להיות ברשותו של האדם. שאומרים, תשמע, תסלק את הנזק הזה. יש כל מיני דברים כאלה. היום פקחי עירייה מסתובבים, זה התפקיד שלהם, הם מסתובבים, בודקים מה המצב. אנשים לפעמים משאירים ברשות הרבים כל מיני דברים שיכולים להזיק. קבלן, הוא חייב לעמוד בתנאים שאנשים לא ייכנסו לאתר הבנייה, ולא יוכלו, ולא יגיעו למצב שינזקו, כל מיני, יש כל מיני דברים כאלה. ודברים מעניינים, שצריך, אדם צריך להיות נזהר בדברים האלה, כן. הרב, הסולם הזה, כדי שהאיש הזה לא ייבגר, או הציבור? לא, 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 כדי שהציבור לא ייבגר. אבל זה רשותו, לא נותן לציבור להשתמש בסולם שלו. אבל אם אדם למשל, לדוגמה, יש לו עץ ברשותו, וענפים יוצאים החוצה וחוסמים את עץ דרך הרבים, זה גורם נזק. נכון. בדיוק. אז זה ברור שאדם צריך לסלק את הנזק. אבל סולם שהוא במחסן שלו, הוא רעוע. לא, זה משהו אחר. אז מה מדובר? מה מדובר בזה שאנשים, למשל, כדי, בוא ניתן דוגמה, אתה, כדי להיכנס לבית שלך, צריך לעלות על מדרגות. והמדרגות האלה רעועות. אדם יכול ליפול. אז אומרים לו, אדוני, אנשים, אתה יודע שיש היום ביטוח לאנשים של הרכוש המשותף. למה? כי מישהו בא, דוגמה מאוד פשוטה, שטפו את הרצפה. בא אדם, בום, החליק, שבר את הרגל. זה נקרא סילוק נזק. אז זה ברשותך, נכון? אבל באותו רגע שאנשים יכולים לבוא אליך להיכנס ומחליקים, אז יש אחריות למה שקורה כלפי האדם שבא מבחוץ. אני מסתכל לעצמי, מה זה הסולם הזה? איפה הסולם שיכול להזיק לציבור? סולם בדרך כלל זה רכוש של מישהו פרטי, במחסן שלו, מוציא אותו, שהוא צריך אותו. זה לא לשימוש הציבור. זאת אומרת, לגעות לבית שלו, כן. אבל לא סולם, לא מבין את הרשות שלו, אין. אבל הסולם, איפה הוא מונח? אם כדי, איפה, אם הסולם, אם הסולם הוא במקום שאין לאף אחד גישה לשם, בסדר, אבל אם לפעמים, למשל, מישהו בא ומבקש ממך סולם, ואתה משיל אותו, מישהו מבקש ממך שתשיל לו את הסולם, והסולם הוא לא סולם איזה, בן אדם לא יודע,
שם את הרגל, עולה לקומה הראשונה, בום! נשבר הסולם. ראיתי באיזה מן החוברות פה דבר מעניין. מה קרה? לגבא אומר, נתנו למישהו את הזכות להדליק מדורת בלגבא אומר, אפילו מכרו את זה בכסף. את הזכות להדליק מדורת לגבא אומר. רצו לאסוף כסף, אמרו להזליק, כמו שנותנים בכל מיני בתי כנסיות, זכות להדליק נר לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. שמים נרות, מי יבוא ויהיה זה, מוכרים נר ראשון, 100 שקל, נר שני, 200 שקל, הנר הכי גדול, 1,000 שקל. בסדר? נתנו לבן אדם את הזכות, הוא קנה. בסדר? הוא הדליק את המדורה, נשרפה מכונית. המדורה הייתה גדולה מאוד, חזקה מאוד, האש קפצה, הייתה מכונית ליד, נשרפה כל המכונית. עכשיו התעוררה שאלה, מי צריך לשלם על מי צריך לשלם על הנזק? מי שעשה את המדורה, מי שהדליק את המדורה, בית הכנסת שארגנו את זה? שאלות. שאלות בדיני נזיקין, שאלות רציניות, מעניינות מאוד. מה התשובה? מה התשובה? מי צריך לשלם? זה משנה מפורשת. מה אתה אומר, דוד? מי שמדליק, בדיוק. יש כלל גדול. מי שמביא את העצים ומביא את האש, מי שמביא את האש הוא המשלם. למה? אתה נותנים לך להדליק מדורה של 2 מטר, ואתה רואה שיש מכונית. אדם מועד לעולם, בין בשוגג ובין במזיד. אתה חייב, תגיד, תדליק. אני לא מדליק. למה אני לא מדליק? כי אם מה יהיה נזק, מי ישלם? אני. אדם שאנשים עושים כל מיני דברים ולא בודקים, לא מעניין אותם. בסדר? מה זה לא מעניין אותך? שזה צריך לעניין אותך. תגיד, רבותיי, אני לא מוכן, אני לא מוכן. המדורה הזאת, איך שאני בודק אותה ושאני רואה אותה, אם אני מדליק את המדורה הזאת, זה יכול לגרום נזק לאחרים. אדם הוא עד לעולם, צריך לעשות חשבון. זה כלל גדול, אדם יש לו אחריות על מעשיו. התורה היא לא פותרת את האדם מאחריות על מעשיו. היא, אדם חייב להיות מודע להשלכה של מעזב. מה אתה שואל? חכם עיניו בראשו. ואתה תבוא ותגיד, זה הם. אדוני, אין הם. אין דבר כזה, הם. אין, זה לא עוזר. פעם הייתי באיזה מקום ששם הילדים שיחקו. והיה שם ארון עם חלונות מזכוכית. באתי לאחראי, אמרתי לו, תשמע, אתה יודע, יש פה ילדים, ויש פה ארון מזכוכית. זה מקום שבו מוסד חינוכי. אני אומר לך, אני לא הייתי משאיר ארון פה עם זכוכיות על הדלתות, כי אני מכיר את הילדים. אני יודע מה יכול לקרות. כמה דקות שאחרי שדיברתי, לקח אולי שעה, הגיע ילד פצוע. דעים היד שלו נתן בום! אגרוף לתוך הויטרינה, כן, הוא גיבור. גיבור הוא חייב לתת אגרוף, נכון? אמרתי, לא, אני לא אמרתי לכם. זה נקרא סולם רעוע. הבנת? זה ברשותו, אבל זה סולם רעוע. אתה רואה פה ילדים, הם לא מבינים עניין. הם ישחקו, אחד יבוא עם הכדור, בום. הוא בועט בכדור. השני, כמו שאמרנו עכשיו הילד, בא עם האגרוף ישר לתוך הזכוכית. על המקום, פצוע. זה נקרא סולם רעוע. סולם רעוע, שלום, זה מושג של כל דבר שהוא לא בטיחותי. היום דואגים הרבה יותר ממה שפעם היו דואגים.
לא שהמציאות תהיה בטיחותית, אתה חי על מה שקורה. אם מישהו, אם אף אחד לא נכנס אליך או נכנס אליך בלא רשות, בעיה שלא. אבל אם הוא נכנס אליך עם רשות, נתת לו רשות להיכנס אליך, ואתה לא דאגת למציאות בטיחותית, לא שמת שלט זהירות החלקה. בא אדם בתמימות, הוא לא יודע, נכנס בום, מחליק, לפעמים אדם נופל לא טוב, שובר. מה קרה? מה פתאום? אתה, אם אתה עכשיו שוטף, סגור את הדלת שאף אחד לא ייכנס. אם אתה מכשיר לאנשים להיכנס, אתה צריך לדאוג לזה. אתה צריך להקפיד על זה שמישהו לא ינזק אצלך. זה נקרא סולם רעוע. סולם רעוע זה מושג כללי, שאדם צריך לסלק נזק מרשותו. עכשיו, אם אין לאף אחד גישה לנזק, כי כמו שאמרת, הסולם נמצא במרתף, למרות שאדם חסיד, הוא לא משאיר דברים שיכולים להזיק. כי יום אחד יכול להיות שהוא לא יהיה, יבוא לבקש, מישהו יבוא לבקש את הסולם. הם לא ידעו. להגיד, לא ידעו, הוא אומר, כן, יש לנו סולם במרתף. הוא לא יודע שלמעלה זה שבור, בום, בן אדם נופל. אדם חסיד דואג לדברים האלה. טוב. המוכר קרקע שלו לגוי. בואו אני אסביר לכם על מה מדובר. מדובר בשני יהודים שגרים אחד ליד השני. בסדר, ראובן ושמעון. ראובן מוכר את השדה שלו לגוי. ומה קורה? מנדין אותו עד שיקבל עליו כל אונס שיבוא מן הגוי לישראל, חברו בא למצר. מה זה המצר? הוא נמצא בגבול. כלומר, ראובן ושמעון עכשיו חיו בשלום. בא גוי, אמר לראובן, תגיד לי, כמה אתה רוצה בשביל השדה? אומר לו, 100,000. וואי, זה מחיר טוב, אף אחד לא הציע לי את זה. שמעון שומע שראובן מוכר את השדה שלו לגוי. עכשיו, הוא יודע. שמעון אומר, אני מכיר את זה, אני מכיר אותו. איזה צרות הוא הולך לעשות לי? זה לא אחד חברים הולכים ביחד להתפלל בבית הכנסת. יעשה לי עכשיו המון בעיות. הולך לבית דין, הוא הולך לבית דין, שמעון, ואומר, רבותיי הדיינים, ראובן מכר את הקרקע לגוי. אני מכיר את הגוי הזה. הגוי הזה יעשה לי המון שרות עכשיו. על כל דבר הוא יבוא, אתם יודעים מה זה, החק משכן רע? הבית דין לא קורא לראובן, אומר לו, מה קרה? לא הודעת לשמעון? למה לא הצעת לשמעון לקנות את הקרקע לידך? ולמה מכרת את זה דווקא לגוי? כן, הוא נתן לי כסף טוב, אבל תדע לך, מי עכשיו, אם הגוי יעשה צרות לשמעון, אתה ראובן תשלם את כל הצרות שהוא יעשה לו. יתחיל לזרוק אצלו את הזבל, ואולי יזיז את הגבול אליו, ישבור לו את ההשקיה, אני לא יודע מה יעשה. אתם יודעים שהחקלאים, למשל בארץ, אתם שומעים מה שקורה עם החקלאים בארץ? אסון. מה? אסון. אסון, אסון. יש ארגון שקוראים לו השומר החדש, שזה הם מתנדבים לשמור על הקרקעות. אתם לא יודעים, הם מספרים דברים, מה לא עושים. גונבים להם כל דבר, כל דבר. פעם גנבו טונות של תוצרת חקלאית. עכשיו, חקלאי שהוא מפסיד את היבול שלו, הוא פושט את הרגל. גם בהמות, לא רק תוצרת. בטח. תוצרת חקלאית זה כולל גם בהמות. זאת אומרת, זה בהמות, כבשים, מיזים, מורסים, שורפים להם, גונבים הכל. ציוד, טרקטור. אבל אם במקרה אף אחד לא רוצה לקנות את השדה חוץ מגויים ואין לו ברירה. כן, אנחנו לא מדברים על הארץ, כן? לא בארץ. לא בארץ. לא בארץ. כללי פה, פה זה כללי, לא בארץ. אז ראובן צריך ללכת להגיד לשמעון. ויגיד לשמעון, תשמע, המצב הוא כזה שאני צריך למכור את הקרקע, אני חייב כסף. פרשת
בער. וכי ימוך אחיך, ומחר את אחוזתו. אז הוא צריך להגיד לו. אז שמעון יכול להגיד כמה דברים, הוא יכול להגיד, תשמע, אני מבקש ממך, אולי אני אנסה לגייס את הכסף, אולי אני אקנה ממך, אולי אתה יכול למצוא מישהו. זה, הוא צריך להיות מודע, כי אם הוא לא מודע, יום אחד מגיע הגוי, מתחיל לעשות לו בעיות וצרות. זה דברים שהיו במשך הדור. אבל במה שכן, הוא לא גוי יהודי, אבל הוא יהודי בעייתי. אותו הדין? אם הוא יהודי בעייתי, כשהוא יעשה לו נזק, הוא תובע אותו בבית דין. תת, המעיד על איזה, יש עוד סיפור. מה עוד סיפור? סיפור שקורה בחול לפעמים. המעיד על ישראלי בהחכרות של גויים, והוציא ממנו בעדותו ממון שלא כדין ישראל, מנדין אותו עד שיש עליהם. שני יהודים רבו. אחד מהם אמר, יש לי חבר גוי. הלך לחבר הגוי, אמר, תגיד לי, אתה יכול לבוא לעזור לי? אני אומר, מה קרה? רבתי עם פה, עם פלוני, ואתה יכול לבוא בבית משפט? לטובתי? אבל אין שום בעיה, אנחנו חברים. חברים. הוא בא לבית משפט, הגוי הזה מעיד נגד חברו. הבית משפט שומע את העדות שלו, ועכשיו הוא מחייב את היהודי לשלם. עכשיו, זה על פי עדות של גוי בבית דין של גויים. וואו, וואו, וואו. הבן אדם הולך לבית דין של ישראל, אומר, תראו מה שקרה. הלך, הביא את גוי, טבע אותי בבית משפט של גויים, והוא הוציא ממני ממון על פי עדותו של הגוי הזה. אני עכשיו צריך לשלם סכום אדיר, והבית דין, בסדר? הוא אומר, זה נורא והיום, למה לא באתם להתדיין אצלנו? הוא לא רוצה, הוא אמר, מה פתאום? אני לא הולך להתדיין אצל הרבנים. הרבנים, יש בעיה, הם דנים משפט צדק, זה בעיה. זה בעיה. אז מה? הלך. את משפט של הגויים, טבע את היהודי על פי עדותו של גוי. מה חכמים קבעו? המעיד על ישראלי בהחכרות של גויים, והוציא ממנו בעדותו ממון, שלא כדין ישראל, מנדין אותו עד שישלם. אני לא מבין את הדוגמה. הרב נתן דוגמה שגוי מעיד, אבל לא מנדים גוי. כנראה זה יהודי ש... לא, מנדים את היהודי שטבע את חברו. הבנת? ראובן, יש לו סכסוך עם שמעון. ראובן טבע את שמעון בבית משפט צדק של צרפת. אתם יודעים שזה בית משפט צדק. מי שרוצח יוצא זכאי. שמעתם דבר כזה? אתם שומעים, כן? זה בית משפט צדק. מי שרוצח יוצא זכאי. לא נגיד במקום 20 שנות בצוהר רק 10 שנים. זכאי, יוצא החוצה. אוקיי? הוא טבע אותו. עכשיו מה הוא עשה? הוא הלך להביא עדות של גוי. ועכשיו הבית משפט חייב את שמעון לשלם לראובן. עכשיו, זה לא צחוק. הנה, יש לכם פה עורך דין, הוא יודע. אם שמעון לא ישלם לראובן, הבית משפט יזמין משטרה, יכניסו אותו לבית סוהר. אם הוא לא ישלם לו. לא כל כך. לא כל כך, בסדר. תסביר להם אחר כך מתי זה יהיה משטרה. בסדר, אבל זה יכול לקרות. ואז שמעון אומר, תודה רבה. הלכת לתבוע אותי בבית משפט של גויים על פי עדות של גוי. תודה רבה. ועכשיו, הצלחת להוציא ממני המון כסף. זה סיפורים שקורים. שמעתי סיפורים כאלה, נכון? שמעת פעם כשהיית עורך דין בחוץ לארץ, שני יהודים שרבו?
כמובן. להלכו לבית משפט של הגויים? כמובן. ויכול להיות שאחד הביא עד של גוי? כמובן. אלא מה? אז מה קרה? אז שמעון הולך עכשיו לבית משפט. אומר, רבותיי, במקרה הזה הייתי צריך לשלם? אומרים, לא, לא, מה פתאום? לא היית צריך לשלם. או לא היית צריך לשלם סכום כזה? הבית דין, הוא אומר, לא היית צריך לשלם. אז מה הוא עושה? בבית דין שולח הודעה לראובן. והוא שולח הודעה לראובן. ראובן, גרמת נזק מאוד גדול לשמעון. אתה, עכשיו אנחנו מנדים אותך, אלא אם כן אתה מבטל את הנזק. אבל האיסור שיהודי יביא יהודי אחר מול החקרות גויים, זה כללי. הוא נכון, גם התוצאה במשפט היא אותו תוצאה. כן, יש, זה דין אחר. יש דין שאסור ללכת להידיין בפני בית דין שאינו של חכמים. זה כללי, זה אתה צודק. אבל פה גם נגרם נזק. שלא, זה מה שכתוב. שלא כדין ישראל. מנדין אותו עד שישלם. לשמעון לא תהיה ברירה, הוא יהיה חייב לשלם על פי הבית משפט של הגויים, הוא חייב. אז זהו, עכשיו שמעון תובע את ראובן והולך לבית דין ואומר, רבותיי, אני רוצה לתבוע את ראובן, בגללו אני צריך לשלם עכשיו 100,000 שקל פלוס הוצאות משפט וכו'. אם הבית דין היה גם לחייב ראובן, זה כבר היה שונה, כי בסוף אין נזק, אתה מבין? פה זה, הבעיה היא, היחידה שנשארה, זה שבכלל הלכו להתדיין בפני גויים. אבל אם לא היה נזק, חכם שמואל, אז לא היה נזק. בית דין אומר לו, תשמע, הפסק דין שניתן, אמנם אנחנו לא שמחים שזה קרה, אבל לא היה לך נזק, כי גם אנחנו היינו מחייבים אותך. בגלל זה הלשון פור, והוציא ממונו. בדיוק, הוציא ממונו, בדיוק. הוא לא יהיה מתכוון באחר. נכון, עכשיו. יש דבר שנקרא מתנות כהונה. מתנות כהונה זה כששוחטים בהמה, צריכים לתת לכהן זרוע ולחיים. זה בקורבן. מה? לא, בקורבן זה עוד משהו. כל פעם שאדם שוחט לאכול ואימא הוא צריך לתת לכהן? מתנה לכהן. כן? כן. חלקים. היום לא נוהג. חשבתי זה הקורבנות. לא נוהג. אבל כן, אז צריך לתת מתנות לכהן. זה חלק ממתנות הכהונה. עכשיו, שוחט כהן. הבהמה שלו. הוא שוחט, מה הוא עושה עם המתנות? הוא לוי, הוא כהן. טבח במקרה הזה זה לא טבח של היום. טבח, זה מלשון טובח. זה השוחט, זה האיטליז. האיטליז, אנחנו היום קוראים לו איטליז. הוא, בלשון של חכמים קוראים לו טבח. היום טבח זה מי שמבשל. אבל בזמנם טבח זה האטליז. טבח כהן שאינו מפריש המתנות ונותנן לכהן אחר, מנדין אותו עד שייתן. הכהן צריך להפריש את זה ולתת לכהן אחר. הוא לא נותן לכהן אחר, הוא לא מוכן לתת את זה לכהן אחר. לא מוכן לתת לכהן אחר, מנדין אותו עד שייתן. זהו. הלאה. אבל הרב רשום ונותן לכהן אחר. מה קדם? לא רשום שהוא לא נותן. לא, טבח כהן שלא מפריש המתנות ונותנן לכהן אחר. מפריש ונותנן. זה מכנה משותף. הוא לא מפריש ונותן. הבנת? הוא לא מפחיש ונותן. הוא צריך גם... כי יכול להיות שהוא מפחיש, אבל הוא לא נותן. מה עושה? הוא שומע את זה לעצמו? בדיוק. זה כל בהמה?
מה? זה כל בהמה? כל בהמה? גם התרנגול? זרועיים? לא נוהג בעופה. אין בעופה, זה לא בהמה. אני יכול לתת לבן שלו? אם אין כהן בסביבה, מה עושה? זו שאלה טובה. הוא יעשה עם כהן אחר, אז במקרה כזה כמובן. אם ישראל שוחט, אין כהן בכל הסביבה, מה עושה? הם שואלים שאלות טובות. אנחנו לא כל כך מתעסקים בשאלות האלה היום. נכון. בינתיים. אבל אולי עוד מעט נצטרך להתעסק בשאלות האלה, צריכים ללמוד אותן. מצוות עשה, ליתן כל זובח בהמה טהורה, כל זובח בהמה טהורה. כלומר, כל שוחט. לתת לכהן הזרוע ולחיים והקיבה. שלושה דברים. שנאמר וזה יהיה משפט הכהנים. ואלו הן הנקראים מתנות בכל מקום, ומצווה זו נוהגת תמיד, בין בפני הבית, בין שלא בפני הבית. ובכל מקום, בין בארץ, בין בחוץ לארץ. ובחולין, ולא במוקדשים. לא בקורבנות. בקורבנות יש משהו אחר, זה חזה ושור. עכשיו לגבי דקה, לגבי הלכה, או כהנים לוויים פטורים מן המתנות, שנאמר מאת העם, במה דברים אמורים? בשוחט לעצמו. אם הוא שוחט לעצמו, הוא פטור, הוא לא צריך לתת. אבל כהן טבח, הגענו להלכה, אבל כהן טבח ששוחט ומוכר בשוק, לא חכם דוד כאן הכבש, שוחט את הכבש, הוא למד ללחוד שליטה כי עוד מעט בית המקדש בעזרת השם, אז הוא שוחט כבש, אוכל את הכבש, הוא לא צריך לתת לאף אחד המתנות, זה שלו. תראה, תראו שאני אגיד לכם שעוד מעט יש לזה גם השלכות להיום, תכף. אבל לפני זה, עכשיו על מה מדבר פה הרמב״ם? הוא לא מדבר על זה, אלא כהן טבח ששוחט ומוכר בשוק, הוא הקליז, זה מה שהסברתי לכם, הוא הקליז, ממתין לו 2-3 שבתות, מכאן ואילך מוציאים ממנו המתנות ונותנים אותן לכהנים אחרים. כלומר, בהתחלה נותנים לו לקחת המתנות, ואם קבע בית מטבחיים למכור, אין ממתינים לו, אלא מוציאים ממנו מיד, ואם נמנע מליתן, מנדין אותו עד שייתן. כלומר, אתה יכול להפריש כהן לעצמך ולהגיד זה שלי, אני כהן, אני צריך לתת. לעצמך אין בעיה, אבל אם אתה קובע חנות, התליז. זה כבר לא אצלי לעצמך. אדוני, גמרנו, מרגע זה אתה תיקח את כל המתנות כהונה? מה זה לך כשבועיים? לא, בהתחלה,
לא, זה לא נקרא עדיין שהוא קבע להיות איטליז. כי הוא אומר, מה קרה שמחרת? הוא אומר, אני שחטתי בהמה, חשבתי שאני צריך בשר, אני לא צריך בשר. אז ממתינים לו לראות שבועיים שלושה. מה אתה? העסק שלו. כן, לראות עם, מה הוא עושה. אבל היום, למשל, אם אדם פותח איטליז, חנות זה רשמי. אז פה אומר הרמב״ם, פה לא מחכים. באים לכהן על המקום, אומרים לו, מה? אדוני, נתת מתנות לכהן? כן. מי? איזה כהן? תגיד לנו את הכתובת. מי זה הכהן שנתת לו את המתנות? אתה לא נותן לו? מנדים אותך. בישראל שאין כהן בעיירה, באזור, מה הוא עושה? במקרה כזה ברור שהוא ייתן לעצמו. אין לו ברירה. ישראל. לא ישראל. אני שואל ישראל. אתה שואל ישראל? כן. אין לו כהן באזור, מה הוא עושה? אין לו, אין כהן, אז זו שאלה, מה אנחנו עושים היום? לבדות אפשר? זו שאלה טובה, זאת אומרת, האם זה דבר שאפשר, אני בלי נדר, אני אתבונן בדבר הזה כדי לא להיעקב. מה שרציתי להגיד לכם, שהיום, לפעמים אם אנחנו קונים פירות וירקות, צריכים להפריש תרומות ומעשרות, נכון? בסדר? צריכים להפריש תרומות ומעשרות. מה? אז אם עושים את זה, עושים את זה. בסדר, אתה קונה כבר מוכן, כי דאגו שהמשגיח בא, המשגיח, הוא בא, זה התפקיד שלו. לכן היום אתה הולך בשוק, כמעט בכל מקום כתוב, תעודת כשרות, הופרשו תרומות ומעשרות, גם ברשתות הגדולות, עושים בשבילך. אבל אני, כשהייתי צעיר כמוך, לא היו חנויות עם תעודות כאלה בשוק. הייתי, כשהייתי קונה, כשהייתי צעיר, הייתי הולך לקנות בשוק, לא היה דבר כזה. לא היה דבר כזה. זה לא לפני כל כך הרבה זמן. זה אולי 20-25 שנים שפתאום כל זה לא כל כך. מה צריך לעשות הכהן? הכהן זה שלו. התרומה היא שלו. התרומת מעשר היא שלו. נכון? אז הוא צריך להפריש, לקרוא לזה שם, והוא יכול לתת לעצמו. אבל הוא חייב להפריש. כי כל עוד הוא לא מפריש, זה נשאר תבל. כלומר, יש לו חובה להפריש. אחרי שהוא מפריש, הוא אומר, זה תרומה. אם הוא כהן טהור, הוא יכול לאכול את התרומה. היום אף אחד לא אוכל את התרומה, כי הוא לא כהן טהור. מה לעשות? כידוע. אז זה בקיצור. הכהן חייב להפחיש, זה מה שרציתי להגיד לכם. עכשיו, אם זה בשביל עצמו, אם הוא עושה את זה בשביל עצמו, אז הוא נותן לעצמו. אבל אם הוא עושה את זה מסחר, אומרים, למה? אתה באופן קבוע תקבל כל מה שאתה תמכור? אתה צריך לתת לאחרים שיהנו, אחרים גם ייהנו. אתה יש לך חנות, אתה איטליז, אבל אחרים אין להם חנות, אז איך הכהן יחיה? אתה צריך לתת לשני, זה מה שאנחנו לומדים. לא רוצה לתת, מנדים אותו. זה מה שאנחנו למדנו היום. בעזרת השם.